למה הקדוש ברוך הוא כל כך שונא את העבודה הזאת? זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על עבודה זרה, זה לא רק האקט הפיזי להשתחוות לפסל, אלא זה תפיסת עולם. זה תפיסת עולם שהעולם סובב סביבי מצד הישות והאגו הלא בריא. יש אגו בריא, יש אגו לא בריא. האגו הלא בריא זה אומר שמגיע לי הכל. וזה אומר שזה נקרא בלשון חז"ל גסות הרוח. ועל זה אומרים חז"ל במסכת סוטה, שמי שיש לו גסות הרוח, הקדוש ברוך הוא אומר, לא, אני והוא לא יכולים לדור באותו מקום. זאת אומרת, זה חוסם את הקדוש ברוך הוא מלהתבטא דרכו בצורה האותנטית שלו. צריכים להיות בענווה. אין לך למעלה מן הענווה. הענווה זה האגו הבריא. זה אומר שאתה יודע את המעלות שלך. אתה יודע מה אתה שווה. אתה יודע בדיוק מה הכישרונות שלך. ומה אתה יכול לתרום לעולם. ואתה גם עושה את זה. כי חלק מעבודת השם וחלק עיקרי מעבודת השם זה לדעת את המעלות שלנו. לא רק את החסרונות. החסרונות זה בשביל להתקדם.